דקות לפני שנכנסנו, ראיתי שפגשת את שר החינוך יואב קיש. הייתה איזושהי התנצלות על כך שניסה לטרפד את זכייתך בפרס ישראל? לא, השר קיש הכחיש שהוא ניסה לטרפד את קבלת הפרס. כמה זה מעסיק אותך היום? את התקשורת אני יכולה להגיד שזה מאוד העסיק בזמנו ובצדק כל נושא פרס ישראל. כמה היום זה עדיין יושב עליך? לא, זה כבר אחוריי מזמן. לא מתעסק עם זה יותר. ספר לי מה בכל זאת מעסיק אותך בימים אלה. אני חושב שהדבר שהוא הכי קשה היום זה שאותה ממשלה שגרמה לאסון הכי גדול במדינה עדיין נמצאת ויושבת בכיסא שלה, כשזו ממשלה קיצונית ימנית. ואני מסתכל על כל ההיבטים, על ההיבט הביטחון, על היבט הביטחון פנים, על החינוך, על הרפואה, עוזבים מאות רופאים, על הכלכלה, עולה לנו מיליארד שקל ביום, אנשים לא מתחשבים על זה, על היחסי חוץ שהולכים ומדרדרים. אין אף נושא אחד שהממשלה אמורה לטפל בה, שהוא הולך בכיוון חיובי, הכל בכיוון שלילי. ואני מפחד שהמדינה שלנו מדרדרת למקומות שזה יהיה כמעט על חזור, וזה בעיה מאוד גדולה שלנו, ואנחנו צריכים ואנחנו חייבים, ודיברתי גם עם יולי אדלשטיין קודם, וגם עם קיש וגם עם ארנון, שאנחנו צריכים ללכת לבחירות, ושעם יקבע שוב מי תהיה הממשלה הבאה. אני חושב שהנאום של יאיר לפיד שנסע בכנסת לגבי המזרקה על שם בנימין נתניהו הוא נאום נכון. אנחנו צריכים להחליט מי יהיו המנהיגים הבאים. אני מקווה שהמנהיגים הבאים יהיו לא מושחתים, הם יהיו ישרים, הם ידאגו לעם ונעשה את הדברים הנכונים. אני חייב להזכיר רק דבר אחד לפני הכל, החטופים. אנחנו יושבים ומדברים פה ואנחנו באולם ממוזג, ובזמן שאנחנו יושבים פה יש 120 חטופים, חלק לא קטן זה חללים, אבל יש עשרות, 50, אני מקווה שאולי יותר 60 של חטופים שאנחנו צריכים לזכור אותם כל שנייה, שנמקים שם בעזה, ואנחנו לא עושים כלום. אנחנו לא עושים כלום להחזיר אותם. ואני לא חושב שראש הממשלה או הממשלה הנוכחית עובדת בכיוון הנכון. יולי אדלשטיין וקיש, דיבורים שלי זה לא ראיתי שבאמת יש כוונה, אבל אנחנו חייבים לעשות הכל להחזיר את החטופים ולדאוג, לא משנה מה אנחנו צריכים לעשות, לעשות ולהחזיר את החטופים קודם, ואחר כך להמשיך להתקדם הלאה. בהחלט. מה אתה עושה באמת בימים אלה בשביל להתמודד גם עם מה שמעסיק אותך? דיברת על באמת החלפת הממשלה. קודם כל אני חושב יש פה את חברי ליד שרגה שזכה ביומיים, אני חושב בשני פסקי דין מאוד מדהימים, אחד בנושא גיוס החרדים והדבר השני בנושא של ועדת הצוללות. אני עובד מאחורי הקלעים, אנחנו עושים מספר דברים. המטרה היא באמת בסך הכל להיות חיוביים, להסתכל איך אפשר לשנות לטובה. אנחנו לא רוצים לפגוע באף אחד, אנחנו רוצים שוויון בנטל של כולם. אנחנו לא רוצים לפגוע במגזר החרדי, אנחנו רוצים שיצטרפו אלינו ויעזרו לנו. עכשיו מוקמת, זה כבר לא סודי, מוקמת איזה אוגדת מילואים, אני התנדבתי חזרה למילואים, ואני לא כל כך צעיר, אבל אני אלך ואני אשרת. גולנצ'יק בעברו. ואני חושב שזה חשוב, אני חושב שזה חשוב לנו לקחת חלק בנטל ולשאת יחד עם כולם, ולא לתת לאנשים לעשות 120-200 ימי מילואים, ולחזור לעשות מילואים, ולחזור לעשות מילואים. אנחנו צריכים לקחת בנטל ו... אני מוכן לחזור למילואים גם כן, ואני מקווה שנחזור, אבל הדתיים, החרדים צריכים להבין שזה לא בא במטרה לפגוע בהם. זה במטרה שגם בתורה כתוב, חייבים להגן ויש מלחמת צדק, וצריך לעשות וכולם צריכים להצטרף לזה. עד היום לא שללת כניסה לפוליטיקה, כמובן שעד השבעה באוקטובר לא רצית בזה, אבל מאז באמת זה דבר שנאמר כבר, אבל לפני אתמול, פורסם רעיון איתך בבלומברג באתר, ובעצם כבר יש איזשהו דיבור על הקמת מפלגה פוליטית שבה אתה, שלה אתה שותף. ספר לנו על זה. אני אספר לכם בדיוק, אני לא מתחמק. העיתונאים לפעמים כותבים דברים שהם רוצים לכתוב. אני אגיד לכם בדיוק מה שאני אמרתי. אני אישית הייתי פחות מעוניין ללכת לפוליטיקה. זה לא דבר שהוא שאיפת חיי. אני מאוד נהנה בחיים שלי והייתי מעדיף להישאר שם. אבל אם נראה שבאמת אין מצב שיש אפשרות לבנות פה ממשלה שהיא באמת אחראית וישרה ודואגת לעם, אז יכול להיות שאנחנו נצטרך ונלך לפוליטיקה, כן. זה בדיוק המילים שלי ואני עומד מאחריהם.
לא מסתתר ולא כלום. אני מקווה, אני מאוד מקווה שיהיו אנשים מספיק ראויים שיוכלו להניג את המדינה הזאת, ואנחנו נוכל להישאר בחוץ, אבל אם לא, אנחנו נצטרך להיכנס פנימה. אז אתה לא תספר לנו אם יש לך כבר מגעים. אני מדבר עם הרבה אנשים, זה לא רלוונטי. אני חושב שבאמת, קודם כל אנחנו צריכים להתרכז בדבר אחד, זה לפזר את הכנסת. ברגע שיהיה פיזור הכנסת, יהיו 3 חודשים, בשלושה חודשים האלה לדעתי יהיו גופים חדשים שיקומו. אני מקווה שגופים בריאים, גופים נכונים, ובאמת שיהיו בחירות תוגנות, ובסוף נגיע לממשלה, שהיא ממשלה תקינה, לא קיצונית ימנית, בטוח לא קיצונית שמאלית, אלא משהו באמצע שיכלול את המגוון הרחב, או המנעד הרחב ביותר שאפשר של כל המגזרים, ובאמת נקים פה ממשלה אמיתית טובה למען המדינה הזאת. אני מאוד מפחד, בנינו את המדינה הזאת 75 שנה. וזו מדינה מדהימה שעמדה כל הזמן בכיוון עלייה וצמיחה וצמיחה בהכל, בהייטק, בכלכלה, ברפואה, בחינוך, בהכל. אני רואה עכשיו אנחנו בהידרדרות ואנחנו נכנסים לסחרור, חייבים לצאת מהסחרור הזה, אסור לתת לקיצוניים ימניים להוביל אותנו למטה, וחייבים, חייבים ללכת לבחירות. אתמול פורסמו מכתבי האזהרה של ועדת הצוללות, הם למעשה איזושהי תשתית להקמת ועדת חקירה ממלכתית, אבל כמו שאנחנו מכירים, בכל כהונתו של ראש הממשלה נתניהו, הוא לא הורה על הקמת ועדת חקירה ממלכתית. השאלה היא עד כמה זה מטריד אותך, שגם ועדת חקירה ממלכתית בנושא השבעה באוקטובר פשוט תיעלם. הוא ירד מהשולחן. תראו, אחד, אנחנו עוד מעט מגיעים לתשעה חודשים אחרי האסון של השבעה באוקטובר, 9 חודשים. אני חושב שאנחנו חייבים להתחיל לחקור את מה שקרה. אני שומע שהמגרסות עובדות, אני שומע שאנשים מנסים לשנות דברים, אנשים גם ישכחו, ואסור לתת לזמן לחלוף, צריך להקים ועדה ממלכתית היום, כדי שתחקור את מה שקרה בשבעה באוקטובר. זה לא חקירת ועדה נגד הממשלה, זה לא ועדת חקירה נגד הצבא, זה ועדת חקירה ממלכתית שבאה לחקור לנו כמדינה איך יכול היה לקרות האסון של השבעה באוקטובר בכל האספקטים שנוגעים בדבר הזה, והם יבואו, והמטרה שלהם זה להביא את העובדות, לחקור את מה שקרה ולהגיע למסקנות אחרי זה. אבל חייבים להקים את זה היום, כי כל יום שעובר אנחנו שוכחים דברים, והדברים יהיו פחות רלוונטיים. אז צריך לקרוא, אני לא מבין למה ראש הממשלה לא מקים ועדת חקירה ממלכתית, זה אינטרס של כולנו ללמוד, עושים תמיד תחקירים ולרוץ. במהלך חייך איבדת חברים, איבדת הדוד שלך, יואל. כלומר, השכול ליווה אותך. אבל בשבעה באוקטובר איבדת את הבת הקטנה שלך, דניאל, ואת בן הזוג שלה, נועם. מה למדת על עצמך מאז? אני אדבר על דברים אחרים, בסדר? כן, אבל היו לי 8 חברים שנהרגו במהלך שירותים צבאיים בכל מיני פעולות ודברים ואימונים ודברים אחרים, וגם קרוב משפחה שנהרג נתיב העשרה, זה על שם דוד שלי שנהרג במסוק בעשרה באיזו בחוף אל עריש, ב-71, אז אני רגיל לשכול כבר לצערי מילדות. אבל שאלו פה מה אפשר לעשות, מה אפשר לעשות, אז אני חושב שאנחנו חייבים כרגע בשביל לשחרר את החטופים, להגיע לצערי להסכם עם החמאס. כי החמאס מחזיק את החטופים, והם היחידים שיכולים לשחרר את החטופים. ואנחנו צריכים עד כמה שזה כואב, ועד כמה שזה קשה, להבין שהמטרה הראשונה שלנו צריך לוותר על כמה דברים, וכשאתה עושה מסע ומתן, תמיד, יושב ראש של מלאנוקס אמר לי, תמיד כשאתה מסיים עסקה, כששני הצדדים מרגישים שמשהו כואב, שהם יצאו טיפה דפוקים, אז זה בסדר, זה טוב. פה אני חושב ששני הצדדים יצאו מאוד דפוקים, אבל חייבים להגיע למסע ומתן שמביאים קואליציה ערבית שתבוא תיקח אחריות על מנדט של חינוך, והייתי מביא את החינוך האמירתי לעזה, על מצב שאין נשק תלול מסלול בעזה, וזה המנדט של סעודיה, מצרים, ירדן, קטר, ולא זוכרת מי לא הזכרתי, מתחת לזה צריכים להקים ממשלה טכנוקרטית של מקומיים שלא היו מעורבים בשבעה באוקטובר, לעשות 6 שבועות של הפסקת אש, 4 פעימות של החזרת חטופים, נשים, ילדים, פצועים וזקנים, אזרחים, חיילים, ואחר כך חללים בתוך 6 שבועות האלה, להגיע להסכמה שתוך 3 חודשים צהל נסוג מעזה, יושב על הגדר, ויש גזרת ביטחון של קילומטר שמי שמתקרב אליה נורא,
ולהתחיל להביא כוחות פנימה שיקחו אחריות, אם זה הקואליציה הערבית, בשיתוף עם ארצות הברית באירופה, ואחר כך עם הרשות הפלסטינאית, לקחת אחריות על מה שקורה בעזה מבחינה ביטחונית, ואנחנו נשב בפרימטר, להביא גוף כמו UNDP, שיבוא ויבנה את עזה, ברמה שיקח 2-4 שנים, הקואליציה הזאת צריכה להישאר במקום 4-5 שנים, ולשקוד על החינוך, ועל זה שיהיה נשק תלול מסלול בעזה, ולאט לאט צריך להתקדם ולראות איך בונים מחדש את עזה עבור העזתים. אנחנו לא צריכים לעשות את זה בדור מדינת ישראל, צריך לתת לגופים אחרים לקחת האחריות על זה, ואנחנו צריכים לדאוג להחזיר את החטופים, לדאוג לפרימטר של הביטחון, ולהתחיל לחיות חזרה גם בדרום. אני מאמין לגבי הצפון, רק עוד מילה אחת. אני חושב שהצפון לא ייפטר בלי שנפתור את עזה, צריך לפתור קודם את עזה, ואחר כך לחזור חזרה למסע ומתן בצפון, וגם שם לדעתי אפשר לפתור את זה בצורה משמעותית עם אזרח חיצונית. זמננו קצר, אז אני גם אקצר בשאלות. גם אתה חיכית לטלפון מראש הממשלה כמו חבר הכנסת לשעבר יזהר שי? לא, היה לי ברור שהוא לא התקשר אליי. היה לך ברור, אז ספר לי אולי על טלפון שכן קיבלת והפתיע אותך בחודשים האלה. לא היה כזה. לא, אבל אני רוצה להגיד שכן, אני נפגשתי עם ראשי מדינות באירופה ובארצות הברית ובמדינות ערב. ואני חושב שרוב השיחות, וגם פלסטינאים, ורוב השיחות היו שיחות מאוד מקצועיות, עם רגשות בצד, ובאמת הסתכל איך לבנות את העתיד שלנו במצב הגיאופוליטי שנכנסנו אליו, ואני חושב שהשיחות היו מאוד פוריות, ואפשר באמת לעשות עם הרבה מאוד אנשים הרבה דברים חיוביים. וזה מה שצריך להתמקד, זה מה שחשוב עכשיו. אם אני אשים את דניאל בכל שיחה שאני נכנס, זה לא ייגמר בטוב. אני רוצה רק שתבינו דבר אחד. נפגשתי עם שני חברים אמירתים שלי. הם בטוחים, האמירתים, הם בטוחים שחיילי צה"ל אונסים נשים בעזה. האמירתים בטוחים שחיילי צה"ל רוצחים ילדים בעזה. האמירתים בטוחים שחיילי צה"ל הורסים בתים לחינם בעזה. זה לא יעזור מה אנחנו נגיד, זה מה שיושב להם פה בראש. וכשאתה בא לדבר איתם, אם אתה תלך ראש בראש, אתה לא יוצא מזה, כי זה מה שהם בטוחים, זה מה שהם רואים באל-ג'זירה, וזה מה שהם מאכילים אותם והכל, אז הם בטוחים. אנחנו צריכים עכשיו למצוא את הדרך, ולכן כשאתם יושבים מול גופים אחרים שמסתכלים איתך ומדברים איתך, אני תמיד חושב מה יושב להם בראש. ואז אני רואה, מנסה לעשות איך אני עוקף את זה, ומביא אותם להמשיך לעבוד איתי, למרות שהם חושבים את כל הדברים האלה והם בטוחים, לעבוד איתי כדי להגיע למה שאני רוצה, ומה שהם רוצים להגיע ביחד ולהסכמות, ועשינו את זה. והגענו למסקנות שאנחנו יכולים לעבוד ביחד, להביא מטפילי מים לעזה, להביא אוהלים לעזה, להביא דברים נוספים, באמת חלק מהדברים התבצעו והגיעו לעזה. כרגע צריך להתרכז בדברים החיוביים, ואני רואה שנגמר לנו הזמן, לא יודע מה את רוצה, אבל... לגמרי נגמר הזמן, אז אני רק אצטרף לקריאה שלך. קודם כל להחזרת 120 החטופים, וביטחונם ובריאותם של חיילי צה"ל שנמצאים עכשיו עדיין בלחימה. שכל החיילים יחזרו בשלום. בדיוק, ואני רק מקווה ש... תהיה פה הנהגה שראויה למה שאנחנו הקרבנו בחודשים האלה. ואני רוצה לתת לך חיבוק חזק על אחותך, ושיהיה רק טוב ושלא יהיו יותר הרוגים. תודה רבה.